פרחי ארמונייך האדמונים נושאים את צהוב השמש אל מעבר לעולם הבא ושותלים שם מקרוב חיים חדשים. יצר אלומייך הבשרני המפואר החשמלי מעופף עם אל הבוקר המנומנם ומתאר את הירח המתצפת על שושנים. בסמי גבעולייך המרוחקים מפיצים את דבש הרגע המציס כל אדם חושב אל מעבר לבקעת דמיונו האוהב. כותלי שעריך המשקיפים בחרדת קודש לים ושומרים על עוגן היבשה קרוצים מחומר החודר ישירות למעיין הלב. ומלאכת החיבוקים של האהוב המשגיח המדבר שירה בזמן שהוא שרוי בהערה תמסור לך את פשטות האושר המקציף מילים חמות מתוך אובדן השערה. כי שפתייך הן אלוהות קיומית מראה קודמת לעיניים ושדייך הלא מפארים את השמיים.